הפודקאסט. זה נכון, צאי אגוס. תומר גרשלמן. צאי איידלר. בסף. יס, מה הולך? היה שבוע מעניין. כן, היה שבוע ממש מעניין. אני קיבלתי תגובות ממש טובות על הפרק הקודם, שתדע. כן, איזה כיף. כן, היה לי ממש משמח לראות ולשמוע גם. עכשיו צריכים לראות איך מחליפים אותי. זה העניין. לא ברמה הזאת, אל תגזים. גם, בוא נרגיע רגע, מתן חוזר, מתן יצא רק לחופשת לידה, והוא תכף ישוב. כן, עוד שנייה כבר חותמים פה על עצומה להשאיר אותך. לא, האמת שכן, היה תגובות ממש נחמדות, גם כזה מאנשים שאני מכירה מסביב, וגם אנשים כזה שכתבו לכם, שזה היה ממש נחמד לשמוע, גם כזה תגובה ממש נחמדה ביוטיוב, כן, היה כזה תגובות ממש כיפיות. איזה כיף, אז... זה עשה לי ממש נעים. איזה כיף, אז ספרו לנו מה דעתכם גם על הפרק הזה, אם נעמוד ברף בסטנדרטים, כן. אז לא היה סטנדרטים, אתה מבין? אז אף אחד לא ציפה. עכשיו, כשמצפים, זה יותר מפחיד. כן, עכשיו כבר, אוקיי, אנחנו יודעים מי זאת, בוא נראה. כן, בדיוק, וואי. בוא נוריד אותם בחזרה. אבל יש לנו נראה לי נושאים מעניינים. זהו, אני גם חושבת. היה שבוע היפ-הופ מעניין, בארץ ובעולם, כן, ממש כיף. אז נתחיל באירוע שקרה כאן, מרגש ממש, שזה בעצם הקרנה של סדרת ההיפ-הופ הראשונה בעברית, אפשר לקרוא לזה ככה, סדרת הדוקו הראשונה, כן, שמספרת את הסיפור של ההיפ-הופ הישראלי בעצם. כן, הסדרה זהב שחור, ניתן את הקרדיט לרום עתיק ולאמרי דקל קדו, שבאמת, וואו, איזה עבודה מדהימה הם עשו. ממש. כי אנחנו ראינו את שהפרקים הראשונים, עוד לא ראינו את הכל. אני כן יכול לספר באמת שאני ומתן התראיינו לדבר הזה, זה היה ממש ממש מזמן, לפני 7 באוקטובר מזמן. כן. קצת לפני, אני חושב, לא הרבה. איכשהו החיים שלנו תמיד מתחלקים לפני או אחרי זה. לא, הם התחילו לעבוד על זה לפני 7 באוקטובר, ואז 7 באוקטובר קרה באמצע בעצם. כן, ואז הכל... מה שהעריך בעצם את הפרויקט. והם גם ממש, המפיקה שם דיברה על זה שבהתחלה, הם בכלל תכננו לעשות את זה 3 פרקים. שבעיניי, אני חושבת על זה, איך היו מספרים את הסיפור? הם היה 5, חמישה? זה לא היה 5, אז או בין 3 ל5 פרקים, אני לא זוכרת, אבל כנראה שזה 5. ואני כזה, איך הם חושבים שאפשר לספר את הסיפור של ההיפ-הופ הישראלי ב5 פרקים, ואז משם זה הלך והתארך ל7 פרקים. כן. ואנחנו באמת ראינו את 2 הראשונים, ושאר פרקים עתידים לעלות בכאן 11 אחרי שידורי המונדיאל. כן, שזה באמת הגיוני. לא, כשיש לך משהו כמו מונדיאל על הראש, זה לא זמן אידיאלי להשיק סדרה כזאת. כן, אין סיכוי להתחרות עם המונדיאל, אבל זה פשוט להמשיך כזה עם ההצלחה, כי המונדיאל כנראה יביא איתו הרבה צופים, אבל גם הסדרה הזאת אני ממש בטוחה שהיא תביא איתה כל כך הרבה רעש, וזה כזה יעורר אצל אנשים מלא רגשות. אני ממש אהבתי שכזה הסיפור של ההיפ-הופ הישראלי, כאילו על פניו זה ברור מאליו, אבל מאוד מחובר לאקלים החברתי. בישראל, ואיך שהם קשרו את זה ביחד, זה היה מדהים. זה מדהים, באמת, יש כל כך הרבה נגיעות של באמת המצב הפוליטי באותם שנים, שבעצם הפרקים הראשונים, אנחנו עדיין בציר הזמן, אני חושב שהפרק השני מסתיים בסוף שנות ה-90. כן. אז באמת, אנחנו רואים באמת את הכל, בעיקר שנות האינתיפאדה, איזה השפעה הייתה לזה בעיקר, נגיד, על שב"כ סמך, והדרך שלהם, אבל אני מניח שאנחנו גם נגיע לאינתיפאדה השנייה. נכון, ואתה יודע מה מדהים בעיניי, שהם עבדו על הסדרה הזאת, ובזמן שהם עבדו על הסדרה הזאת, קרה האסון הכי גדול אולי של מדינת ישראל מאז ההקמה שלה, ואז פתאום אתה אומר שההיפ-הופ של אז נאבק פחות או יותר עם אותם דברים שההיפ-הופ של היום נאבק, כאילו איך המציאות שלנו כישראלים לא לגמרי השתנתה. כאילו שהדבר הזה נכנס גם למוזיקה, שבוע שעבר דיברנו על צוקוש, וצוקוש למשל, ממש דיבר על זה באלבום שלו, איך המצב של המלחמה השפיע על האמנות שלו, ועל ההחלטות שלו כזה, על האם להמשיך במוזיקה או לא. וזה ממש כזה אמר לי, וואו, אנחנו קצת בלופ במדינה הזאת. כן, ממש ככה, ומעניין באמת אם זה כן נמצא את הדרך פנימה, אנחנו כן, בפרק הראשון יש איזה שנייה שרואים גם את נס וסטילה, אז אולי נגיע גם עד החבוד ארבו, אני לא יודע. מעניין, האמת שמעניין. אבל באופן כללי, חוץ מהמצב הפוליטי, גם מלא נגיעות לתרבות הישראלית שמחוץ להיפ-הופ, פתאום איזה אריק איינשטיין פה, פתאום איזה כברת שם. אני רוצה להגיד
שמע, בסוף אני מאוד אוהבת היפ-הופ, חובבת היפ-הופ, וכל מי שמכיר אותי גם יודע את זה, אבל בסוף אני בחורה צעירה, אני לא חוויתי את שב"כ סמך בזמן אמת, כאילו, אני גדלתי על זה ששב"כ סמך הם כאילו כזה, אחד הרכבים החשובים בהיפ-הופ. שי נראה לי גם בערך אותם שנים, לא? שייקה. כן. כן, אני לא חוויתי בזמן אמת, גדלתי על האתוס. אז אני ממש גדלתי על זה, ויותר מזה גם אני אגיד שבגלל שבבית שלי גדלו על היפ-הופ יותר אמריקאי, אז גם ההיפ-הופ הישראלי הגיע אליי יותר מאוחר מכל השאר. ואז פתאום לצפות בפרק, באחד הפרקים שם, ושאני מסתכלת ואני רואה את נימינים, אני אומרת, אוקיי, אני מבינה למה ראפרים רצו להיות נימינים, כי החשיבה שלו הייתה מטורפת, כאילו. כן, אני לא רוצה לעשות ספוילר, כי אני יודעת ששי הולך לראות את הפרקים בקרוב. עד כשתשמעו את הפרק, הוא כבר ראה את ההקרנה המשך, אבל כרגע בזמן שאנחנו מקליטים הוא עוד לא ראה. בדיוק, וכאילו, איכשהו קישר את זה, לצורך העניין, איכשהו פירק את המילים, וקישר את זה, וואו. נכון? אני לא יכולה להגיד את זה כי שי כאן, אבל אני כאילו רק אזרוק את זה כזה. אתה צריכה להגיד לו על איזה ורס. כן, אבל כאילו, איכשהו חיבר את זה, לצורך העניין, לגשש החיוור. ואני אומרת, מה זה הגאונות הזאת? כאילו, מה... לא, איך עשית את זה? איך, עכשיו כאילו? תביני, את מדברת על זה שהצגה, הפלוס אחד שלי להקנה הזאת היה האחיין שלי, שהוא נולד בן 14, הוא בכלל לא נולד כשהדברים האלה קרו, וזה... הוא כאילו אוהב מוזיקה, לא חובב היפ-הופ ספציפית, אבל כאילו הוא גם, אבל זה כן היה לי מעניין לראות את זה דרך העיניים שלו, ואחר כך הוא באמת שאל אותי שאלות שאפילו היה לי קצת קשה לענות עליהם. הוא שאל אותי, נגיד, אם באיזה שנים אני הייתי שומע שב"כ סמך, ואני כאילו הייתי כיתה היי, שזה יותר צעיר ממה שהוא עכשיו, נגיד. והוא כאילו שאל אותי, באמת הבנתי את המילים, ועל מה הם מדברים, ואני כזה... did I know? כאילו, אתה יודע, כאילו הבנתי אולי לא לעומק, אבל כאילו, אתה עדיין יכול להיגנב מזה. כן. וסיפרתי לו את הסיפור בעצם על איך היינו בנסיעה משפחתית כלשהי, והשמיעו אותי כאילו בחצוצרה ברדיו. ומהדבר הקטן הזה נגנבתי וביקשתי מאבא שלי את האלבום. מדהים. ואותו עותק שיש לי פה, מאחוריי, כאילו, זה באמת... מה מדהים לראות את זה, אז... גם לי, זה היה כזה פתאום לראות את הדבר הזה, ואני אומרת, אוקיי, אני מבינה למה כולם רצו להיות הוא, ואני גם יכולה להבין למה, לא יודעת, נשים ממש התאהבו בו, כי הוא היה פאקינג מגניב ברמות, גם איך שהוא זז שם על הבמה, וזה היה מדהים לראות את זה, וכאילו קצת קינאתי בכם, הדור שחווה את זה בזמן אמת, כי אני לא חוויתי את זה בזמן אמת, וזה היה ממש יפה לראות את זה מהצד, וגם להבין כמה הם היו בודדים הרבה מאוד זמן. כן, לא היה אף אחד אחר שעושה את זה. זה די מטורף להבין שזה כאילו זה חלוצי ברמה שאני לא יכולה לתפוס אותה, כי כאילו מבחינתי אני גדלתי למציאות שיש היפ-הופ כל הזמן סביבי, ואם ההיפ-הופ הזה הוא לא לידי מדבר עברית, אז יש אותו כזה בטלוויזיה, ב-MTV, אבל הוא עדיין כאילו, אני כאילו חובה הרבה ממנו. ופתאום לראות מציאות שלא היה הרבה ממנה, זה משהו שהעיף לי את המוח גם. כן, ונגיד, יום אחרי שהיינו בהקרנה, פתאום אני רואה פרסומת כלשהו לאולפן מונדיאל, עם אישי סוויסה וג'ימבו ג'יי שמלכים את זה, ראיתם את זה? אשכרה. אז כאילו, לאן זה הגיע? איזה תקופה שכאילו, אלה האנשים שעכשיו יובילו את הפאקינג אולפן מונדיאל. וואי, מטורף. אני גם ממש אהבתי את החלק שבו הם מדברים על נייג'ל, ועל איך הם היו צריכים לשווק את המוזיקה של נייג'ל, את חומוס מטמטם. שזה היה לי כזה מטורף, שזה גם חיבר אותי גם לסיפור של המזרחים, שלך, אתה יודע, מלך הקסטות, איך שהם התחילו, אבל גם קצת למה שקרה בארצות הברית, כאילו, כשאיזי היה צריך לפרסם את השירים שלו, הוא עשה את זה דרך הרחוב בסוף. כן, שטו שורט מחר עותקים של קלטות ודיסקים, לא דיסקים קלטות עדיין, מהאוטו שלו. בדיוק, אתה מבין? זה פשוט חיבר אותי גם לסיפור רחב יותר של הישראליות, כי בסוף זה קרה גם באמת עם המזרחים כאן, והמוזיקה המזרחית, אבל גם בסוף זה קרה עם ההיפופ בארצות הברית, ואני אומרת, איזה מטורף, זה לא ידעתי שגם ההיפופ התחיל ככה. אז זה היה לי ממש מגניב לראות את זה גם. אז כן, זה בהחלט נראה לי משהו שאנשים ילמדו ממנו, ובאמת אני פוגש ברדיו, בדרך כלל כל שבוע אני פוגש איזה ראפר, וכל פעם זה איזשהו דור אחר, אז אני באמת מקווה שאנשים מכל הדורות יצפו את הדבר הזה, כי גם אם אתם עושים דבר אחר לגמרי, אז עדיין יש מה ללמוד מזה. כן.
כן, אתמול אירחתי לטאקי. זה קשור לזה גם. כן. לא, אבל גם בא לי להגיד שבסוף, שאלת לטאקי. אני ממש מרגישה שכזה יש שם ציטוטים של כל מיני אנשים שאומרים שהיפו בעברית זה הז'אנר הכי טוב בעולם. אני רוצה להגיד שהיפו בעברית לדעתי זה הז'אנר הכי ישראלי שיש, כי אני לא חושבת שיש עוד ז'אנר בחברה שלנו, שיש בו ייצוג של כל האוכלוסיות. כי אני זוכרת שהייתי מסתובבת בכל מיני כזה אירועים של היפו, ואתה באמת רואה אנשים מכל החברה הישראלית, כולם. אני זוכרת שראיתי חרדים פעם כזה במעגלי היפ-הופ. ואני אומרת, זה מטורף, כאילו כמה ז'אנרים מוזיקליים בישראל יש, שאתה באמת יכול לראות את כל הצבעים של החברה הישראלית. ואני חושבת שרק בהיפ-הופ בעברית זה קורה. לגמרי, ואני... וזה כיף לראות את זה. אני מחכה, כבר דיברנו על זה אז עם שרק, על מה אנחנו צריכים באמת, מתי נבין שהיפ-הופ הוא מיינסטרים, אז אנחנו עדיין לא במצב שאתה הולך לחתונה, ואתה שומע היפ-הופ בעיקר, אבל אני כן חושב שיותר ויותר אנשים מבינים את זה, ואני חושב שרוב האנשים, נגיד, אם תבקש מהם, נגיד, לא יודע, עד גיל 50 אפילו, נגיד, 40-45, אתה תבקש מהם למנות 10 ראפרים ישראלים, אני חושב שהרוב הצליחו. כן, אבל... אולי אני מגזים? לא, מרגיש לי שכן, 10, אני מרגישה שכן ידעו, אבל אני באמת טועה אם ההיפ-הופ יגיע מתישהו למיינסטרים, כאילו, בצורה הכי מובהקת שלו. כאילו, כי בסוף יש לנו ראפרים שמצליחים, יש לנו את רביד וטונה, ועדיין מרגיש לי שגם רביד וטונה, אמנם הם במיינסטרים, אני לא שומעת עליהם כמו שאני שומעת על עדן חסון, כאילו ביום-יום שלי, או על דיה ביום-יום שלי. אבל אני גם חושב שזה ספציפית עליהם, אני גם חושב שהם נורא נשמרים מזה. כן, דמויות כאלה שכן, שומרות על עצמם. יכול להיות. נס וסטילה, אתה כן רואים אותם במדורי רכילות, נגיד. כן, מעניין. אבל, וואי, מעניין, כי הבעדה הממוצע צריך להגיד 10 ראפרים, אז סבלימינה בטוח יהיה שם, שהם ידעו, ורביד וטונה כמובן. מרגיש לי שפלד רוב האנשים מכירים. כן. לא? כן. נגיד, זה פלד אולי, לא יודע, ההורים של רובנו אולי לא הכירו, אבל אנשים באזור הגיל שלי... האמת שמה, הגילאים הצעירים ידעו מי זה ליעד מאיר, ומי זה רון חיון. ודודה כמובן. זה מעניין, יודעים מה, נעשה מאזינים שלנו, תשאלו את ההורים שלכם, תבקשו את ההורים שלכם למנות 10 ראפרים, ספרו לנו אם הם מצליחים ותגידו לנו בתגובות מי. לא, הם בטח ידעו להגיד את אלה של פעם, הם ידעו את כל החבר'ה של שב"כ, אז כבר יש להם כמה. כן. בטח יגידו שענן סטריט, סגול 59. ספרו לנו גם בני כמה ההורים שלכם כשאתם כותבים את זה. לא, זה גם תלוי מי, כאילו... לא, אבל בכל מקרה, לא יודעת, אני מרגיש לי שכאילו ההיפ-הופ נמצא במיינסטרים, אבל אני עדיין מרגישה שהוא נוכח... כאילו נוכח ביום-יום שלי בגלל שאני אוהבת את זה, אבל מרגיש שרוב האנשים שסביבי, שלא אוהבים היפ-הופ, לא חיים היפ-הופ בעברית כל כך. זה קטע, כאילו... כן, עדיין מי שרוצה עדיין לסגור את עצמו לזה לגמרי יכול. זהו, זה מה שאני אומרת, כאילו, בגלל זה גם השמות הגדולים שלנו... ג'ימבו גם כולם ידעו. כן, כמובן. בגלל זה אני אומרת שגם השמות הגדולים שיש כיום, שאובייסלי אין ישראלי שלא יודע מי הם, עדיין מרגיש לי שזה... זה עדיין לא כזה במיינסטרים, בתחושה שלי, כי אני חושב שהאנשים שלידי זה מתפספס, זה עובר מעליהם קצת. מצד שני, הנה פתאום, כאילו זה גם קשור אמנם למטרה, אבל פתאום שיר של אברי ג'י ואורית השומע, פלייליסט יום גלגלת. מטורף, נכון. שחשוב, כן, בוא נדבר על זה, שיר באמת שהם עשו דרך פלא רקורדס על איימנות קסאו, שנעלמה ושנחטפה, יש שיגידו, וזה שיר שעכשיו הולך להיות מפומפם בגלגלץ כל יום, כל היום, שזה די מטורף. פלייליסט יום, שיר בומבאפ, הארדקור היפ-הופ. לגמרי, כן, וכאילו, וגם הטקסט שם הוא לא מתפשר, הוא מאוד ישיר, כאילו, ואומרים את זה, ואורית אומרת, יש 11 דקות שנעלמו ממצלמות ההבטחה, איך זה הגיוני? זה כאילו, זה היפ-הופ ממש לפנים, הוא ישיר, והעובדה שהדבר הזה באמת נכנס לפלייליסט יום, זה די מדהים, זה משהו שבעבר כנראה לא היה קורה. כן, אז אני בגלל שבעצם, טוב, הפרק יוצא יום ראשון, זה בעצם היום שבו זה יתחיל להתנגן הפלייליסט, אז אנחנו נחכה ונראה איזה... מה יהיו התגובות בשטח הדבר הזה, כן. כן, וזה כיף לראות באמת שגלגלץ מגיב לשטח, כאילו אם בעבר הוא היה צריך להכתיב טרנדים או להכתיב כזה את הטון, היום הוא מבין שהוא לא יכול להתעלם ממה שקורה סביבו. שאולי זה הכוח הכי גדול של היפ-הופ, שכאילו הוא הפך להיות כבר כזה... רביד וטונה יכול להיות שהם שני המסמלים הכי גדול שזה, אולי גם סטטיק ובן-אל, בהקשר אחר, אבל כאילו גם היפ-הופ, אבל אחר.
שכן, שכאילו היום הם כבר לא צריכים כאילו להיות כזה, לא יודעת, להישען על שומרי הסף, כאילו כבר קובעים את מה שקורה בשטח, ואז השטח כבר מגיע כאילו אליהם, כאילו זה לא כמו בעבר. בדיוק. כן, אז... יש לי שאלה בנוגע לדוקו. אוקיי, שאל. עכשיו, אם נתייחס לזה כמו שהתייחסנו לפני כמה פרקים לדוקו של 50 סנט, אם אני מתייחס לזה בתור יצירה טלוויזיונית. על דידי. על דידי, כן. בתור דוקו, שעכשיו צילמו וראיינו אנשים שהיו בתקופה, אתה חיית את התקופה, האם הוא מבטא באמת ב100% את מה שקרה, סילפו דברים, הציגו דברים לא בדיוק כמו שהם? שמע, הדוקו הזה ספציפית, כאילו, השני הפרקים שאני ראיתי הם אפילו מלפני שאני נכנסתי, כי אנחנו מדברים פה על שב"כ עד כנן 2000, הייתי בכיתה יותר מזה אפילו, זין, תחשוב ששם עוד מתחילים על מי שנחשב הראפר הראשון, שזה כאילו יאיר ניצני עם השם תמיד, אז אפילו יותר רחוק מזה. כן, אבל בינתיים, ממה שזה נראה, אין פה בינתיים היסטוריה רוויזיוניסטית, מה שנקרא, זה בינתיים נראה לי די נאמן לתקופה, גם היוצרים זה אנשים שאתה באמת יכול לסמוך עליהם, הם באמת חבר'ה משלנו שהם אוהבי היפ-הופ ותיקים, אז זה באמת, אין ידיים יותר טובות מהם לשים את זה שם. יותר מזה, גם כשהם קראו להודות לדמויות שהיו חלק כן, שהם היו חלק מהיצירה של הסדרה הזאת, אז הם הציגו אותם עם שורות כזה של ראפרים, שזה היה ממש ממש חמוד. כן, יש לה גוף של קונג ופרצוף של גודזילה. כן. והיה שם כל מיני שורות, היה שם גם שורות כזה מפרודוקס לדעתי. כן, וסבלימינל, ושב"כ. כן, מלא כזה, אז אתה מבין שזה אנשים שחיים היפ-הופ, זה ב-DNA שלהם, הם ממש אוהבים היפ-הופ ישראלי. וזה באמת, בסוף זה קצת כאילו מרגיש לי שכזה, יש את המונח הזה שתלמידים של התרבות, הם תלמידים של התרבות, כאילו זה אנשים שאוהבים את זה, וזו הסיבה היחידה שהם יצרו את הסרט הזה, בגלל שזה מגיע מבפנים. זה משהו שהם אוהבים, הם נהנים מהיפ-הופ, זה אולי אחד הדברים כנראה שהכי מניעים אותם, ובגלל זה הם יצרו את זה. את רום אטיק, עכשיו הוא העורך של אחד ביום, של הפודקאסט, אבל לפני זה הוא עבד בתאגיד. כן. גם אני עבדתי אז בתאגיד, ואני זוכר שביום הראשון שלי שם, אני מגיע לאופן ספייס, והוא פתאום מישהו שאני לא מזהה, הוא אומר לי, ג'יגה ג'וס. וזה היה הוא. אשכרה. כן. אז אני הייתי סטודנטית לתקשורת במסלול רדיו, שאצלנו אז, בעצם הפרויקט גמר שלנו זה פודקאסטים, אתה בעצמך יודע, ואנחנו קצת גדלנו על השם רום אטיק, בגלל שהוא היה חלק משיר אחד. נכון. זה היה כאילו פרויקט כזה מטורף של פודקאסטים, שכזה חוקרים את הסיפורים מאחורי שירים, אז זה שם שאנחנו כזה סטודנטים לתקשורת, כזה זה עפנו עליו בלי שום קשר לעובדה שהוא אוהב היפ-הופ. פשוט כי הוא באמת יוצר מאוד מאוד מוכשר. מאוד, עוד יש גם דברים שהוא, אפילו מישהו בגלי צהל שהוא עשה, אז באמת האיש מבין מוזיקה וגם היפ-הופ, יש לו הבנה מאוד גדולה להיפ-הופ, הוא עושה גם, נראה לי באחד ביום, יש פרק שלו עם מתן על קניה, שמאוד מעניין, אז באמת איש עתיר זכויות בדבר הזה. אשכרה, וואו, איזה יופי. אני גם אגיד עוד משהו על הסדרה, שברמה ויזואלית וגם ברמת הקצב, זה מטורף לראות איך הם הצליחו כזה, אפילו להכתיב שפה היפופית בתוך הדבר הזה, בקצב של המוזיקה, בקצב של כזה, האפקטים של הסאונד, הוויזואליה כזה שמתחלפת כל הזמן. אפילו שם הרגשתי כזה אווירה ממש של היפופ. שזה גם לזה התחברתי, שהם הצליחו להכניס את ההיפ-הופ גם במקומות האלה. ממש, הכל באמת, הכל נראה ונשמע היפ-הופ, אפילו מהסטינג, וכן, ויכול להיות שבאמת תראו גם אותי ואת מתן שם. אתם כנראה תראו את תומר ומתן שם, obviously. ממש באולפן הזה אולי אפילו. כן. לא, אבל הגיוני, בצדק, זה לא שזה סתם, כאילו, זה... הרווחתם את המקום הזה לגמרי. זה פיפים, אתה עושה הייפ על זה, בסוף חתכו אתכם בעריכה כזה. לא, כבר ראינו בפרקים, באחד מהפרקים היה איזה קטע שרואים את מתן ותומר. נראה לי שרק מתן דיבר שם, אבל נראה לי שבשלישי גם... נאמר לי שגם איפשהו אני גם מדבר. כן. קיצר, באמת, תוכנית מעולה, אני לא יכולה לחכות, הם השאירו לי טעם מטורף לעוד, ואיזה כיף שיש את הפרויקט הזה, באמת, כאילו, כל הכבוד, שלבת להם. לגמרי שלבת גדול, ויאללה, עכשיו יש לי שתי סיבות לחכות לסוף המונדיאל. אני אראה את המונדיאל, אבל יש לך קבוצה שאתה אוהד? אז איפה, אתה כזה מהבריטים? זהו, אני אוהד ליברפול גדול, אבל בגלל זה אני
פחות אוהב כדורגל נבחרות, יותר של קבוצות, אז... באמת? איזה קטע? אבל תמיד בכל הטורנירים, מה שאני זוכר את עצמי, הייתי את אנגליה, למרות שאף פעם לא היה להם סיכוי. וכשגדלתי יותר, הבנתי שדווקא אוהדי ליברפול, איך אומרים, we are not English, we are Scouse, הם כאילו לא... אבל עדיין, התמיכה בנבחרת זה משהו שנשאר. אני חושבת שזה המשחקים היחידים שאני רואה. אני לא רואה כדורגל אף פעם, אבל כל 4 שנים במונדיאל אני רואה, כי זה כזה תקופת חג. בהצלחה לכולנו עם השעות, אבל שהולך להיות הדבר הזה. כן, לגמרי. אז אוקיי, מאי-פופ בעברית לאי-פופ אמריקאי? כן, כן. אז יום ראשון, הפיד שלנו הוצף. מה זה הוצף? כאילו, שומע? לא יכולתי לברוח מזה גם אם הייתי רוצה. לגמרי, וזה כאילו, כל מקום שהסתכלתי, ג'יי-זי, כן. בכותרות, ובאמת כשפורסם לפני כמה חודשים שג'יי-זי הולך להיות בערוץ פיקניק, זה היה לי את הפומו של החיים שלי. ממש, כן. כן, זה היה איזה כזה קאמבק שמי חשב שזה יקרה, אבל אז אחרי זה גם פרסמו שהולך להיות עוד כזה עוד 2 הופעות, כן. אבל לא יודע אם זה עם ערוץ. הקטע שערוץ וג'יי-זי, הרי יש שם את האלבום Unplugged של ג'יי-זי, שהם עשו יחד ויצרו יחד, והוא אלבום איקוני, ובאמת, לא נראה לי שהם, לא יודע, אולי הם עבדו ביחד פה ושם מאז, אבל עברו הרבה שנים מאז הפעם האחרונה, ופתאום לראות את זה שוב קורה על במה, אני עוד לא ראיתי את כל ההופעה, יש אותה ביוטיוב אפילו באיכות לא כזאת רעה, אבל אני צריך למצוא את הזמן רגע. וואי, זהו, זה קשה, לחזור ולראות הופעות מלאות, זה ממש ממש קשה. אבל זה כנראה שווה את זה. בכל מקרה, הפיד שלנו היה מוצף בגלל קטע מאוד ספציפי של ג'יי-זי בהופעה, שפתאום כזה פרץ בפרי סטייל. כן, ושני דברים באמת שהציפו את הפיד באותו זמן בקשר לפרי סטייל הזה, אחד לא קשור לתוכן בכלל, אחד זה קשור לאפרו שהוא בא איתו. שמע, רגע, לפני שאנחנו מדברים בעצם לתוכן, בוא נדבר על השיער של ג'יי-זי. במשך, לא יודעת, כבר עשור בערך, ג'יי-זי מגדל רסטות, ורסטות רציניות. הוא היה בארה שהוא קצת בסקיאט, כאילו, הוא היה מאוד מושפע ממנו, מאוד כזה גם בנראות, גם כזה מאוד אהב את האומנות. כל האלבום מגנה קארטה, הוא רק רפרנסים לבסקיאט. ממש, הוא מאוד היה שם, וגם אם תחקרו את ההיסטוריה של ג'יי-זי, וכאילו את ההיסטוריה של בסקיאט, אתם גם תראו שיש שם מלא קווים די מקבילים, כאילו יש הרבה דברים שדומים בחיים שלהם, אז הוא ממש היה בארה הזאת שלו כל כך הרבה זמן, ואז פתאום הוא עולה לבמה והוא עולה עם אפרו, זה היה ממש לא קשור. לשנייה קיבלתי וייבים של אב סול, כי גם בשורה הראשונה, הקול שלו קצת נשמע דומה לו. כן, נכון, אמרת לי את זה. אבל אז אתה מבין שזה ג'יי-זי. שזה ג'יי-זי לגמרי. והדבר השני באמת, זה הפרי סטייל שהוא כזה דפק שם, שהוא כזה לא נשאר חייב, הוא נכנס והתחיל לראות בגדול. כן, זהו, ובאמת התחילה הבורסה כן, על מי הוא מדבר. כן. לא, אנחנו יכולים לנחש, אוקיי? אנחנו יכולים להבין שהוא כנראה דיבר על דרייק באחת מהשורות. כן, שדרייק בעצם אולי לפני שיכנס לזה באמת מי ומו, העניין הוא שג'יי-זי באמת היה שקט כבר הרבה שנים, היה בצד העסקי של הדברים, ובאמת השנה נראה כבר שהוא מתחמם לקראת משהו, עשה כמה רעיונות כבר. כן, הוא עשה רעיונות נדירים. יותר מזה, אני חושבת שגם חלק מהדיבור סביב הפריסטייל הזה, זה בגלל שלפני כמה חודשים הוא עשה רעיון מאוד מאוד נדיר ל-JQ, ששם הוא דיבר על זה שכאילו תרבות הבטלים תמיד הייתה חלק, והדיסים והביפים תמיד היו חלק מההיפ-הופ, זה בסדר, זה חלק מהמשחק. אבל יש גבול שלא חוצים. לא מדברים על ילדים, לא מדברים על משפחה, יש נושאים שלא נוגעים בהם, כי אז זה הופך להיות קצת רעיל, והוא אמר שהיום במרחב שבו אנחנו חיים, שיש כזה את הרשתות החברתיות, ולאנשים יש כזה כל מיני פן בייסים כאלה, וכזה סטנים של אנשים שפשוט יוצאים על האומנים שהם כאילו נגד האומנים שהם אוהבים, אז זה כבר הפך את זה למשחק שהוא לא כיפי. כן, לרעיל מדי. בדיוק, שהוא מלכלך את האסנס של ההיפ-הופ. הוא אמר את זה, ואז פתאום הוא עולה לבמה, ומתחיל כזה לעשות את הפרי-סטייל הזה. ואז אנשים... הוא אמר שהוא לא יודע אם הבטלים עדיין צריכים להיות חלק מהתרבות. בדיוק, צריכים להיות חלק מהדבר הזה. אבל אני חושבת שההתייחסות שלו הייתה לא לזה שהבטלים צריכים להיות חלק, אלא לעובדה שיש גבולות שלא חוצים. וצריך לקבוע גבולות מאוד ברורים. ואז בעצם הוא ערער על השאלה אם הבטלים הם חלק מהעניין. ואז באמת הוא עשה את הפרי-סטייל הזה, ואז אנשים אמרו, אוקיי, אבל זה לא מה שאמרת לפני כמה חודשים. כן, אבל כנראה שבאמת הגיעו מים עד נפש, ואני באמת מבין אותו, כי באמת שתק הרבה זמן, ובזמן הזה
אנשים מאוד נהנו לזרוק את השם שלו לאוויר. בלי סוף, חייב להגיד, בלי סוף. במיוחד, נגיד, ניקי מינאג' שמאז שהיא בתרלל את המאגה שלה, מזכירה אותו כל הזמן, וכל מיני תיאוריות קונספירציה שקשורות אליו. כן. וגם כל הקטע, בגלל שכל הבייס של דרייק, שדיברנו על זה שבוע שעבר באמת, אז בגלל שג'יי-זי, הרי הוא עושה את הבוקינג והסופרבול, נכון. ובגלל שהוא בחר את קנדריק, זה לא נשכח ולא נסלח ביקום הדרייקיסטי. בדיוק, מבחינתו הוא בחר צד. עכשיו, כאילו, באחד מהרעיונות האלה שהוא עשה, ג'יי-זי אמר, שומעים? כאילו, אני ג'יי-זי, אני לא צריך לשחק את המשחק הזה, כאילו, אני לא צריך לבחור צד. וכאילו דרייק בחר עבורו את הצד הזה, למרות שהוא בכלל לא שיחק את המשחק, מבחינתו הוא בחר בקנדריק, כי קנדריק היה האומן הכי גדול של אותה השנה, ואי אפשר היה להתעלם מזה, זה לא קשור. זה פשוט האגו הפגוע של דרייק שדיבר, כאילו, ולא העובדות עצמן. בדיוק, אבל דרייק נקבע את... האמת שעוד לפני שדרייק דיבר על זה באייסמן, כל הפנבייס שלא דיבר על זה, כי הוא שם את ג'יי-זי כל בצד של האוהבים. כן. אבל... ואז באמת הוא הזכיר את זה, גם רמז חלק ה-redacted של ג'יי-זי באפסטין, במשחקים של אפסטין, אבל כן, היה כאילו הזכור, אבל כנראה שזה איזשהו שקר. לא, זה לא איזה שקר, אני בדקתי את זה, ואני ראיתי שכאילו, אתה יודע, יש הרבה שמות שאומרים, אבל הוא מוזכר במסמכי כאילו אפסטין. כן, סתם השם שלו עלה שם. אבל סתם השם שלו עלה באחד מהמיילים, זה לא שכאילו הוא היה במסיבות, או משהו בסגנון. עכשיו, אין לי אינטרס להגן על ג'יי-זי, אבל פשוט, בסופו של דבר, אנחנו צריכים להיצמד לעובדות. והעובדה היא שהשם של ג'יי-זי עלה בהקשר של משהו אחר באחד מהמיילים, לא דיברו עליו בהקשר של מסיבות. כמו שלצורך העניין, גם מרים פייברג, ראש עיריית נתניה לשעבר, הוזכרה באחד מהמסמכים, פשוט כי רצתה להיפגש עם ג'פרי אפשטיין, כי הוא היה דמות מאוד מאוד חזקה. בהקשר שלו באמת ניסו, גם בהקשר של דידי, גם בהקשר של זה, ניסו מכל כיוון. ומרגיש לי שבאמת ג'יי-זי, פשוט הוא כזה קצת הפך להיות שק של חבטות, וזה אולי קשור לעובדה שהוא באמת, הוא הזמר הכי עשיר בעולם כרגע. כאילו, הבן אדם מיליארדר בצורה כאילו פסיכית, הוא כזה שווה איזה 4 מיליארד דולר. והוא יש לו תפקידים בתעשיית המוזיקה. בדיוק, והוא כזה, הוא נתפס כמישהו שמשך המון חוטים מאחורי הקלעים, ויכול להיות שהוא כזה, ואני חושבת שהדבר הזה מאוד, כאילו, יותר קל לנו לשנוא את העשירים, ויותר קל לנו לשנוא את אלה שהם עם הכוח בידיים. וזה ליטרלי מה שהוא אומר, משהו קורה, ואיכשהו לא משנה מה הקסם, אני אשם. כן, בדיוק. והוא אמר, אוקיי, enough is enough, ואתה יודע, והוא באמת דיבר על ניקי מינאז' כאילו רמז לזה שאולי ניקי משתמשת שוב פעם, או משהו בסגנון. לא, וגם בהאשמות נגד הבעלה. שבעלה, עכשיו, עובדה, בעלה באמת היה כאילו פדופיל מורשע, כאילו, כן, מגן סטליון כבר עשתה את הסיבוב על זה גם. וגם דיים דאש, כאילו השותף שלו לשעבר, ברוקפלה, שגם הוא יצא נגדו לא מעט פעמים. וכאילו הוא החזיר אש, מה שנקרא. כן, טורי ליינס ואבא שלו. בדיוק, כן. ועדיין... קניה אפילו בקטנה. נכון, כן, כאילו כל הסיפור הזה של הריטרדד. כן, אתה משוגע, אתה חושב שאתה משוגע, אבל תראה איך אתה מתכווץ בנוכחות שלי, מה שאתה נוכחותי. אבל כאילו בסוף, כאילו למרות שכאילו אני מבינה מאיפה זה הגיע, הטיימינג שזה הגיע אחרי ראיון שהוא אמר, כאילו, כל הסיפור הזה על הביפים והבטלים, זה כן גורם לו להיראות קצת, כאילו, שהוא לא עקבי במסר שלו. אני חושב שעכשיו באמת הוא עשה את המהלך שלו, והוא... קודם כל הוא הצליח, נראה לי, אם המטרה הייתה, קודם כל, לשלוט באלגוריתם, אז הוא הצליח... חד משמעית. אגב, גם ברמה הוויזואלית, זאת אומרת, כאילו, זה גרם לאנשים להתעסק, כאילו, זה לא, הוא לא פרם את הרסטות האלה סתם ככה, הוא היה צריך לגרום, כאילו, לאנשים... אומרים שזו הייתה התגובה של דרייק. בדיוק, לתפוס להם כזה את העיניים, ופתאום להוריד את הרסטות, אחרי שהתרגלנו לראות אותו כל כך הרבה זמן עם רסטות, זה היה גם מהלך מאוד מחושב. כאילו, הבן אדם הוא איש חכם, הוא איש עסקים ממולח מאוד, וגם המהלך הזה שעשה הוא לא מקרי בעיניי. אז זהו, זה כרגע, בואו נוריד רגע את החליפות, בואו נוריד רגע את הכל, נחזור לאולפן, וקודם כל אני, מעבר באמת לדיצים וזה, זה פשוט גם כל כך טוב. נכון. אני כל כך אוהב את האיש הזה באמת, ואתם מסתכלים על הבר, ונגיד שם רגע שהוא משחק את קלטתי עם הקילים מסתופתי, והפלק וההיל. לא, זה כאילו,
הבן אדם עושה את זה כל כך הרבה שנים, כאילו, הוא באמת בין הטובים, כאילו, באמת בין הטובים, אי אפשר לקחת את זה ממנו. תסנאו אותו, לא אכפת לי, אבל הוא טוב, כאילו. כן, ועם דרייק כל הקטע, איזה, נראה לי, מטבע לשון, יש פה ה-wrong chart champ. כן. כאילו... לא, אבל בהתחלה הוא אומר משהו הוב, כאילו, גדלתם על אוב או משהו כזה. זה בסוף. זה היה בסוף? Looked אוקיי. up to me, I never looked up to them. כן, זהו. זהו, מעניין, כשאף אחד לא הזכיר את זה, לפחות לא שאני ראיתי, כי הרי ג'יי-זי ודרייק מרגיש שהם בביפים און ואוף, הם עושים, יש להם איזה מיני עקיצות, חברים משתפים פעולה, אז ג'יי-זי התארח הרי ב-CLB, ב-Israel of Love Boy, ואת זוכרת, כשהוא קידם את האלבום, הוא עשה כזה בכל עיר, כזה, זה בילבורד כזה, שלטים של מישהו גיבור עירוני שנמצא באלבום, אז ביוסטון זה היה טרוויס סקוט, ובניו יורק, אז זה היה The Goat is on the album, שמדבר על ג'יי-זי. אז אתה כאילו ליטרלי חושב שהוא ה-Goat. נכון. או שזה קשור לעובדה שכמו שדיברנו בשבוע שעבר, שדרייק פשוט כאילו מתחנף לאנשים כדי שיתנו לו איזשהו... אבל הוא דיבר על זה בעוד כמה הזדמנויות, שכשהוא היה גדל בקנדה, וג'יי-זי בא להופעה, והביא את קרדינל אופישל, כאילו, אז... הוא דיבר על זה כמה וכמה פעמים. כן. אני לא יכולה, אני פשוט מתה על ג'יי-זי, כי הוא באמת אחד האנשים הכי מגניבים בתעשייה הזאת, מעבר לזה שהוא ראפר מעולה. מעבר לסקילס, כאילו, מעבר לפלואו, הוא פשוט דמות ממש ממש מגניבה. כאילו, באמת, היה שם איזה קטע שהוא אמר, מה, את מי אתם רוצים? ואז הקהל צעק לו את ביונסה, ואז הוא אמר, היא לא עובדת היום, כאילו, זה היה כזה חמוד, באמת, פשוט, גם העמידה שלו על הבמה, וכזה, אני ראיתי פעם ראיון שלו, שהוא דיבר על זה שהבת שלו הייתה מתביישת בו, וכזה, הייתה כזה, די, אבא, אתה מביך אותי, ואז הוא אמר לה כזה, את לא מבינה שבבית הזה ההורים שלך מגניבים? כאילו, זה לא בית אחר, בבית הזה ההורים שלך מגניבים. וכן, כשההורים שלכם ג'יי-זי וביונסה, ההורים שלך מגניבים, אין מה לעשות. כן, אין מה לעשות. אין שאלה בכלל, כן. מדהים, לא משנה מי ההורים שלך, הם יביכו אותך. כן, לגמרי. זה המסר, לא משנה... אבל היום זה נראה שהיא מאוד מקבלת את זה, כן, והיא חיה את הדבר הזה. כאילו, אני תוהה לעצמי עם בלו אייבי, אם היא תגדל ותהיה מפורסמת, האם היא תהיה, כאילו, תחשוב על זה, זה כוח על. אם היא תהיה מסוגלת לרפרפ כמו אבא שלה, ולשיר כמו אמא שלה, וואו. היא תהיה הכוכבת הכי גדולה בעולם, באמת. וואו, אז כן, אני באמת ממליץ לכם בנוגע לפריסה פשוט לראות את ללכת לאיזה ג'יניאס. כן. לראות מה פספסתם, כי באמת... מלא אנשים פספסו, ואז אנחנו ג'יניוס, גם אני בשביעה הראשונה לא קלטתי הכל, ואז ברור. ישבתי עם זה וזה כאלה, וואו, האיש הזה פשוט גאון. כן. ואני, אם אני צריך לנחש, יש אלבום בדרך, ואני... אני גם חושבת. אגב, באמת, בקיץ הוא חוגג גם את... איזה מלדאוט, נכון, 96. נכון, את האלבום הזה, כאילו שזה 30 שנה, וגם את בלופרינט, 25 שנה, לדעתי. וואו, נכון, 2001, דאם. אז הוא חוגג את שניהם בשני באמת מופעים מאוד גדולים, שהכרטיסים שלהם נגמרו תוך כלום זמן. כל מופע זה לאלבום, כאילו? אני לא יודעת אם זה כל מופע לאלבום, או שכאילו הוא חוגג את שני אלבומים בכל ערב, אבל הוא חוגג את שני האלבומים האלה, שזה שני אלבומים מאוד משמעותיים וחשובים. וגם עשיתי על זה לא מזמן סרטון, שדיברתי על זה שיש איזשהו מהלך סביב ג'יי-זי, הוא גם החזיר את הנקודתיים, כמו שהיה באלבום הראשון. והוא העלה, נגיד, את הדד פרזנטנס הראשון. נכון, כן, לאתר שלו. אז כן, קורה, יש משהו סביב ג'יי-זי, והלוואי והוא יוציא אלבום, כאילו... כן, ולדעתי, כאילו, אני חושב שאלכמיסט חשף באיזה רעיון שהם עבדו קצת על איזה משהו, וכאילו... וזה בדיוק זה, אני חושב שאם ג'יי-זי, אם נקבל אלבום, אולי זה יהיה באותו כיוון של 444, שאז הוא הלך עם No ID, אם הוא באמת, הוא כבר לא צריך לעשות עוד הובי בייבי, הוא לא צריך לעשות עוד כאילו... אתה יודע שתמיד יש לי קצת ביקורת על ראפרים ישנים או כזה ותיקים שעושים היפ-הופ, כי תמיד מרגיש לי שזה כבר לא נשמע טוב, אבל אם יש מישהו שאני מרגישה שגם אם הוא יוציא אלבום היום, זה יישמע ממש טוב, וזה יישמע עדיין פרש, וזה יישמע מעודכן, זה ג'יי-זי. כן, ג'יי-זי ונאז הם באמת... לא יודעת, לגבי נאז. לא אהבת את נאז בפרימיר, מה שאני עושה? כי זה היה בסדר. כאילו, מרגיש לי שג'יי-זי ספציפית ידע לעשות את זה ממש ממש מוצלח. אולי אני טועה, אבל אחרי הפריסטייל הזה, מרגיש לי שהוא עדיין שם. לגמרי. כן, כן. ג'יי-זי פשוט יש לו את הכריזמה. יש לו אורה. בדיוק, יש לו אורה, זה בדיוק זה. כן, זה העניין.
אבל כן, אתה יודע, ראפרים מפעם תמיד יש את המלכוד הזה, אבל אגב, האמת שהשבוע, לא יודע אם שמעת את זה, זה יצא כבר לפני כמה חודשים, אני חושב שבאיזה פברואר, יצא אלבום של ריזה והג'וסקו. וואו, לא, אני לא שמעתי את זה בכלל. כן, זה כאילו 7 שירים, כאילו כל חברי הג'וסקו, נגיד יש אחד של ביג דדי קיין, יש אחד עם רוקסן צ'נטל. אני ממש, מה? אני אפילו שמעתי על זה, אני בהלם. כן, מתן שכחתי את זה עוד כזה, כשהיה דיווח שזה הולך לצאת. די. ואז כזה כמעט שכחתי מזה, ואז באמת, אולי זה כבר יצא? ואז הוא מסתכל, וואלה, זה בחוץ כבר כמה חודשים. וואו, אני ממש, זה עבר מעליי, שתדע. כן, זה איזה 7 שירים, כאילו. מטורף. אבל באמת, אשכרה, כל חברי הג'וסקו שם. מדהים. בחיים, כאילו. מדהים. וזה נשמע טוב? רוב השירים נשמעים ממש טוב. כן, וואי, אני חייבת לשמוע את זה. אז זה עם רוקסן צ'נטל, האמת, הכי אהבתי אותו. כמובן, כמובן. ויש גם שיר הכי טובה. ויש גם שיר של קרייג ג'י, עוד חבר מהג'וסקו, שהוא שיר על רוקסן צ'נטל, שמספר את הסיפור שלה. רוקסן. כן, אז כן, חבל שביזמר כאילו היה לא בחיים להיות על הדבר הזה, אבל ביג דדי קיין וקול ג'י ראפ ומאסטר אייס. אני חייבת לשמוע את זה, אוקיי, זה שיעורי בית. כן, זה באמת 7 שירים, קצר כזה, אבל זה בדיוק מה שחבר'ה צריכים אולי, מי המפיק, מי האיש שבא וזה, בגלל זה נאז הוא פרמי אהבתי, כי זה באמת, אתה משלב את הדברים האלה, או גם כשנאז הלך עם היטבוי ועשה את האלבומים האלה, גם את זה אהבתי. כן, אשכרה. אז, כי ברגע שיש את המפיק הזה, זה כבר... זה כבר מוציא דברים טובים יותר. כן, יכול להיות. זה האוזן הזאת שאתה צריך. כן, יכול להיות מעניין. בכל מקרה, זה היה ג'יי-זי. חושבים שיהיה גלים, כאילו תגובות מכל מיני, אני לא יודע, ניקי, קניה, לא יודע, כל כאלה שהוא הזכיר לדבר הזה? בינתיים יש שקט, למרות שלא עבר כזה הרבה זמן. רק דיים דש מדבר, אבל לא נראה לי שהוא מעניין מישהו בימינו. לא, הוא לא מעניין אף אחד, באמת. אני לא אתפלא אם ניקי כזה תפתח את הפה שוב פעם. תפתח את הטוויטר שלה בטח. האמת שנכנסתי לטוויטר שלה להסתכל לפני כמה ימים, עדיין לא היה כלום, אבל... זה עד ההתקף הבא, זו שאלה של זמן. בדיוק, כנ"ל. אני מאוד מקווה שקניה לא יפתח את הפה בקרוב, אבל הוא עכשיו נמצא ברגיעה, מרגיש לי. כן, הוא מנסה לבנות את עצמו מחדש, אז אני לא חושב שהוא עכשיו ייצור פנימה דבר כזה. כן. דרייק, אבל קשה לו לסתום את הפה שלו. זהו, ממש, הוא לא נראה לי ש... אני לא אתפלא אם בקרוב אנחנו נשמע משהו מדרייק, לצורך העניין, מבין כל השלושה. וזהו, כאילו, אני די בטוח שאם ג'יי-זי... יוציא את האלבום שלו, זה גם יהיה הדבר הכי גדול שהיה השנה בהיפ-הופ, כי... לא, אני גם לא חושבת. כן? כי דרייק, לא יודע, רוב התגובות שאני רואה די מסכימות עם מה שאנחנו אמרנו שבוע שעבר, זה כאילו, זה לא מקבל את ההייפ. הוא שיחק על מגרש ריק, ולדעתי לא הצליח. לא צלח, לא כאילו, מעניין. לא יודע, ג'יי קול, The Fall-Off המצופה וזה, כאילו... כן, אחלה אלבום. לא יודע אם זה גם עשה את ה... מעניין ממש. שמע, זה ממש תלוי איזה אלבום הוא יוציא בסופו של דבר. כאילו, אני חושבת שזה כן יהיה אירוע אם ג'יי-זי יוציא אלבום, כי מאז, הרבה זמן לא היה לנו בעצם אלבום, אבל זה באמת תלוי בכמה טוב הוא יהיה. כן, נגיד, 444 גם, הוא היה בא אחרי הרבה שנים של שקט, וגם, מלא אנשים הכתירו אותו לאלבום השנה שלהם. נכון. אז נראה אם הוא יכול לעשות את זה שוב. אגב, המבקרים מאוד אוהבים את ג'יי-זי, כן? כאילו, מאוד אוהבים אותו. זה קצת כזה, הוא היה קנדריק למר הראשון לפני, כאילו, קנדריק למר, בהקשר של כזה, כל המוסדות הרשמיים. אז מהבחינה הזאת, כאילו, זה כן נוטה כאילו לכיוונו כזה, אבל זה באמת תלוי באיזה אלבום הוא יוציא. כן, האמת שאיברו כתב משהו, וזה... הוא כתב שכאילו שמח לראות שסוף סוף כאילו יש כזה התמקדות במילים, בטקסטים, אנשים כאילו breaking down the text, וזה באמת נכון. צד שני, וואלה, הראפר גם מגיב לו, וזה גם נכון, והוא אמר לו, כן, אבל אתם עושים את זה רק כשיש דיסים. נכון. אז זה באמת מעניין, כאילו... שכן, שזה מתחבר לדעתי לשיח רחב יותר של כזה... למה אנחנו כל כך צמאים לדם? בדיוק, כן, למה? למה אנחנו כל כך אוהבים את הדבר הזה? למה אנחנו אוהבים אנשים כאילו קודשים אחד את השני? כן, אנחנו כבר פגומים מהיסוד, נראה לי בקטע הזה. זהו, כן. חובבי היפ-הופ הם אנשים דפוקים באופן כללי, נראה לי. כן, זהו, קלקלו אותנו סופית. כן, אנשים ציניים ורעים. כן, אבל מה לעשות, יש לזה איזשהו אקשן, האמת שאני... החברים שהיו איתי אז בסצנה, כשהייתי בן כלום, 2000, לא יודע,
3, 4, אני זוכר שגם בתור ילד הייתי כזה מאוד אוהב דיסים ביפים, וכל הזמן צחקו עליי על זה. אשכרה. כנראה שעדיין לא לגמרי נגמלתי מהדבר הזה. מה, אני זוכרת שלפני 2 שהיינו בשיאו של הביף עם קנדריק ודרייק, כאילו, הרי קמת כל יום וידיעה שיש שיר. וואו, זה מטורף. אני זוכרת את השפה של זה, אני כזה, כאילו, מה, עוד שיר ועוד שיר? התכנסנו פה לעשות פרק חירום, ועד שהוא יצא זה כבר היה מאוחר מדי. כאילו, זה היה, לא, מה חווינו עכשיו? הרגשתי שהייתי באיזה רגע היסטורי כזה, אני באמת חווה רגע היסטורי, שאני בהלם שאני חלק ממנו. כן, וזה היה באמת גם בזמן שאנחנו פה עדיין בשיא המלחמה, וזה פתאום היה פעם ראשונה, יכול להיות שזה אסקפיזם כזה ראוי, שיכולת באמת להתעסק בדברים לא חשובים, אבל כל כך ליהנות מזה. כן, וזה ייחד כזה חובבי היפ-הופ מכל העולם, כאילו שהתאחדו סביב הדבר הזה. התאחדו אבל רבו, כי אחד בדיוק, כן, אבל עדיין, לכל אחד היה את המחנה שלו, זה היה, לא, היה בזה משהו מאוד מרגש. כן, לגמרי. כן. טוב, אז מהיפ-הופ בחו"ל אנחנו חוזרים לארץ בעצם. חוזרים לארץ, חוזרים למשהו שיצא ממש היום שאנחנו יושבים להקליט בו. כן, תקשיב, אני האזנתי לו, לבריאות, God bless you. אני האזנתי לו רק פעם אחת, אני לא יודעת כמה אתה האזנת לו, אז מרגיש לי שהמחשבות שלי הן עדיין מאוד כזה בוסריות. כן, הן מאוד מאוד ראשוניות. אני פעם וקצת, עם קצת כן? חצי סיבוב שפל על מה שהספקתי. אשכרה. אז זה בעצם האלבום החדש של בריל. שהשם שלו זה האמת, איך זה נקרא? אהבה בימי כיליון? כן, אהבה בימי כיליון, נכון. כן, וזה... האמת שכאילו מהשמיעה וקצת, כאילו שמיעה מלאה ועוד זה די נשמע לי כמו האלבום שקיוויתי שבריל יצא. כן. הרי האלבום הקודם של בריל הראשון... מזל תאומות. הוא היה אלבום יפה מאוד, אבל הוא גם הייתה בו כבדות. אני אהבתי את הכבדות הזאת, זה אלבום שאהבתי מאוד. כן, אני אגיד לך מה, אהבתי את האלבום. הוא אלבום טוב, ובריל הוא MC כל כך מוכשר, מהטובים שיש פה. כן. אבל כאילו בגלל שידעתי מה הוא יכול ואיזה MC הוא, וזה פה הוא נורא שמר על איפוק באלבום ההוא. כן. זה היה יפה, זה היה מאוד יפה, אבל הרגשתי שיש פה עוד level של סקיל שיש לו, שהוא בחר לא להגיע אליו, כדי להעביר איזשהו מסר אחר. אז הערכתי את זה, אבל גם קצת היה בא לי בריל שאני יודע שיכול לשמור אפילו עוד יותר. מדהים. אז אני באלבום הראשון, כאילו הכרתי את בריל מפה לאוזן כמובן. אז ידעתי שהוא ראפר טוב, לא ידעתי כמה הוא ראפר טוב. אז מבחינתי האלבום הקודם היה אלבום מדהים. זה אלבום שלא הפסקתי לשמוע אותו, שמעתי אותו בלי סוף. זה אלבום שניתחתי אותו כל הזמן, כי הוא באמת, הוא כזה היה טוב מבחינתי. והיום ששמעתי את האלבום החדש, הבנתי, כאילו אני יכולה להבין את מה שאתה אומר עכשיו. שאני פתאום אומרת, אשכרה בן אדם כאילו יותר טוב ממה שהוא היה אז, ואז הוא הצליח להעיף לי את המוח. כן, וזה הקטע שאני חושב שהוא לא ויתר כרגע על שום דבר מהמסר כדי לעשות את זה, הוא פשוט, לא יודע, הוא פשוט unlocked another level. כן, אני פשוט חושבת שהוא כן, הוא פשוט עלה עוד שלב, כמו שאתה אומר, ויש שם כמה דברים מדהימים, כאילו, אני מאוד אוהבת גם את מנדלות כמובן, את הסינגל הראשון שיצא. עכשיו, אני לא יודעת אם זאת רק אני, אבל בקליפ, יצא לך לראות את הקליפ של מנדלות? שהקליפ מאוד הזכיר לי באנרגיה שלו, וגם קצת כזה בוויזואליה, את השיר Beach Belle My Money של ריאנה. עכשיו, יש לו קטע עם ריאנה, כאילו, גם הכינוי שלו באינסטגרם, bad girl, כן, וגם היה לו איזו תקופה שהיא הייתה אישה היחידה, כאילו הבן אדם היחידי שהוא עוקב אחריה, אז תהיתי לעצמי אם זה באמת כזה, או שזה סתם כזה זרק אותי לשם. יכול להיות שעלית פה על משהו. אז זה ממש זרק אותי לאנרגיה הזאת, וגם כזה, לא יודעת, הבחירה בשם מנדלות, שכזה, זה כזה משהו מהעולם כזה, לא יודעת, האינדואיזם נקרא לזה, שזה כזה התייחסות פנימה והתבוננות פנימה, וכל השיר הוא כזה מדבר על איך הוא מסתכל על אנשים, כאילו שאומר כזה, כולם רוצים לחיות כמו רוקסטאר, הייתם רוצים למות כמו רוקסטאר, והמרדף הזה אחרי כאילו פרסום, אבל זה לא באמת, כאילו הרגיש שזה מרדף אחרי הצלחה, אבל אחרי דימוי של הצלחה, ויש שם מלא עומק, מלא שכבות, שאתה אומר,
מה זה? איך אתה כותב ככה? באמת, זה כאילו, העיף לי את המוח. כאילו, גם השיר שהוא פותח איתו את האלבום. וואו. קודם כל, פתיחה מטורפת. כאילו, איזה פתיחה חזקה לאלבום. זה דבר ראשון. כן, שזה מתחיל בדבר אחד, ופתאום הולך כיוון אחר. וגם הבחירה של השם, כאילו, אני ניסיתי להבין מה זה וגוס, ווגוס מסתבר שזה העצב הכי ארוך בגוף האדם, שהוא כזה אחראי על כל האיברים הפנימיים, אבל הוא מקושר גם למוח, והוא גם מקושר למערכת שדואגת כזה למתח ולחרדה, וזה באמת התחושה שאתה מרגיש, כאילו, הוא היה יכול לקרוא לשיר דיכאון או חרדה, אבל הוא רצה למרכז את זה באיזה משהו אחד, שכאילו בתוכו יש את כל החוויות האלה. הוא רצה להגיע לשורש של הדבר. בדיוק, שכאילו כזה, זה המרכז של כל החוויות שאני מרגיש. אני מרגיש סתירות, ואני מרגיש חרדה, ואני מרגיש אולי בדידות לפעמים, וזה כל הדבר הזה ביחד. וכאילו, וממש אהבתי את זה, כאילו, אהבתי שזה השם של השיר, אהבתי את האנרגיה של השיר הזה. ויש שם גם שירים, כאילו, את השיר על אבא שלו. כן, פרפר לבן. כן, שיר מעולה. עכשיו, שים לב, באלבום הקודם היה לו את ספיישל, אם אתה זוכר, נכון. שבספיישל הוא כאילו לא לגמרי ברור על מי הוא מדבר. כן, עם המונית. בדיוק. עכשיו, יש שם איזה רגע שהוא אומר כזה, יש מעין שקט או מתח סביבו, כאילו בינו לבין הנהג מונית, כאילו בסוף הוא לוקח אותו מבאר שבע להדסה עין כרם, אז אובייסלי קורה משהו, ואתה כאילו לא לגמרי יודע על מי הוא מדבר, אתה יכול לנחש שזה כזה דמות של אבא שלו, ואז פתאום באלבום הזה, הוא גם מתייחס אליו בשיר הראשון, גם בווגוס הוא אומר, אבא שלי כל הזמן שתק או משהו בסגנון, ואז פחד נכון, ואז יש את הקטע בפלקס, שיש שם עוד איזה קטע כזה שהוא מדבר על משהו, על איזה מפגש עם רובה, בן אדם שמכוון עליו רובה, ואז יש את פרפר לבן, זה נבנה, לא כן, זה ממש נבנה, ופרפר לבן הוא ממש מקדיש לו את כל השיר. שגם הדימוי הזה של פרפר לבן, שאנחנו יודעים שכזה, יש כזה עדות שמאמינות שכזה הנשמה חוזרת, כי פרפר, אז סתם, זה היה מעניין אותי לראות איזה תהליך הוא עבר מהאלבום ההוא, שהוא כמעט ולא דיבר עליו, זה היה משהו מאומם, לבין כזה תהליך שהוא מזכיר אותו קצת, נותן לו קטע שלם, ואז בסוף הוא נותן לו ממש שיר שמדבר עליו. כן, כי ברית גם הרבה פעמים הוא לא יגיד לך את הדברים straight forward, הוא תמיד יזכיר את זה, יגיד, כמו באמת בספיישל. ופה אני יכול, זה שהוא עשה את הבחירה הזאת, ובאמת הלך ובנה את זה ככה, ואז באמת דיבר על זה ישירות. כן. זה גם מסמן איזשהו תהליך ממש, מאוד... זה ממש הלך ונבנה, ומאוד מאוד הערכתי את זה. והוא גם משתף אותנו בדברים שהוא עבר בכל התקופה הזאת, שבאמת... התקפים שהיו לו. התקפים, טיפולים הוא מדבר שם. נכון. יש שיר נוסף שאני מאוד אהבתי, שאתה יכול לנחש גם איזה שיר זה, השיר שנקרא מנדינגו. זה בדיוק מה תדבר עליו. וואו, אני אמות על הגבעה הזאת שברילו, אחד הראפרים הכי טובים בישראל, טופ 5 שלי לגמרי, באמת, כאילו... אני לא אתווכח איתך על זה. וואו, איזה שיר מעולה. קודם כל, גם הבחירה בשם מנדינגו, שזה כזה רפרור לאיך שהעין הלבנה מסתכלת על גבר שחור. כן, זה מונח עוד מימי העבדות בעצם. נכון, כאילו יש סרט, ממש משנות ה-70 שנקרא מנדינגו, שמדבר כזה על מערכות יחסים בין כזה עבדים ושפחות לבין כזה בעלי עבדים. אני חושב שגם בג'אנגו של טרנטינו זה מוזכר. נכון, ממש מרפרים לזה. והוא ממש פותח כזה בזה שכאילו, הוא מספר מהעיניים שלו את המקרה של סולומון טקה, שהיה ב-2019, שהצית פה מחאה כאילו מטורפת. בדיוק, וכל העניין של איבדתי, איבדו אותי. נכון, אבל עוד לפני זה יש שם איזה קטע שכזה, שהוא סימפל, שאני זוכרת שזה היה קטע שהיה בחדשות, שכאילו, סך הכל ילד, למה הרגו אותו? ואז הוא אומר, ילד של מי? ברמה האמנותית זה היה מטורף, אני ממש יכולתי לדמיין, לראות את זה ויזואלית. אז זה גם כזה ברמה האמנותית מאוד אהבתי את זה, אבל גם שהוא מדבר על המשפט הזה של איבדתם אותנו. אני לא חושבת שהחברה הישראלית מבינה מה צמד המילים איבדתם אותנו, מה המשמעות שלה לחבר'ה אתיופים בישראל. אני זוכרת שאני הייתי במחאות, ואני שמעתי, איבדתם אותנו, אני הרגשתי שהחברה הישראלית מפנה לי גב. כאילו, זה צמד מילים שעד היום, אם תשאל אתיופים שחיו בתקופה הזאת, זה כאילו, זה היה כמו חץ בלב. וזה שהוא הצליח לקחת את הצמד מילים האלה, ולתת להם משמעות, ולתת להם מקום, ואז הוא אומר כזה, מה זה איבדתם אותם? כאילו, האם איבדתם משהו בחיים ששווה לשרוף בשבילו מדינה? זה באמת שורה לפנתיאון, כאילו, אני אומרת, הוא לקח פשוט את הרגשות שלי, גבר לבן, שאני לא מכירה בכלל, שהוא אומר, הוא מסתכל עליי דרך המנדינגו, אז העין הלבנה שמסתכלת על אנשים שחורים בצורה כאילו סטריאוטיפית, הוא הצליח לקחת את הרגשות שלי, ואת הרגשות של האנשים שנראים כמוני, ולשים אותם בצורה הכי ישירה שיש, שגם אנשים שהם לא שחורים מצליחים להבין. וזה היה
זה היה מטורף בעיניי. ויותר מזה, אני גם אגיד שהוא לקח, הרי בסוף הטקסט שלו הוא לא כזה ארוך. רוב השיר אחרי זה יש מנגינה. זה קטע מדהים, הקטע, נכון. באתי להגיד, אפילו לא יודע אם לקרוא לזה האוטרו, כי זה כמעט 4 דקות. בדיוק. הוורס הוא זה 2 דקות. בדיוק, ואני מרגישה שמה שהוא ניסה לעשות שם, זה שהוא פשוט נתן לנו ללכת עם המחשבות שלנו. אני נתתי לכם את האמת, את איך אני רואה את המציאות, ואיך המציאות הזאת נראית דרך העיניים שלי, תתמודדו איתה. Let that sink in, כן, מה שנקרא. וגם ברמת הביט, שעכשיו אולי זה סתם פרשנות שלי, ואולי לא יתכוון לזה בכלל, הוא כזה התחיל במוזיקה שהיא כביכול נשמעת קצת יותר מערבית, ולאט לאט היא מתפרקת, נשמעת קצת יותר אפריקאית. כן, יותר שבטית כזאת. כן, שזה היה כזה, וואו, דוד, מה עשית כאן? כאילו, כאילו, אני מורידה את הכובע, באמת, כאילו, שאלות לבריל, איזה אלבום מבריק, מבריק, כן. מבריק. וגם יש בו את הרגעים שהוא מדבר על שוב, על היחסים שלו עם חברי פלא אוזן ופלא רקורד. נכון, כל אחד בבוננזה, שהוא כזה ממש מדבר על זה, גם ממש אהבתי את הניגודיות. יש משהו שמרכך באברי, כשהוא אומר לי שאני נוקשה מדי. יש משהו שמשחרר בסמיילי, שהוא תופס אותי חזק בידיים. אני ממש הרסתי את השורה, סליחה, בריל, אבל כאילו אהבתי כזה את הניגודיות שהוא מדבר כזה על החבר'ה האלה, ואז אחרי זה הוא מדבר באמת גם על רויסון ועל נבו, על הנקודה שבו הוא מבין שהוא כבר יוצא לקריירת סולו. שבעצם אחרי הרי האלבום הראשון של פלא אוזן, לא הראשון, השני של פלא אוזן, הם בעצם כולם יצאו לסיבוב סולו. נכון, כן, הם עשו קצת כזה מלאך רוטנגי כזה, שכאילו כל אחד עושה אלבום משלו, ואני חושבת שזה היה איזה רגע גם קצת נוסטלגי לחברים, למעריצים של פלא אוזן, שכאילו, יש פה אזכור להרכב כאילו שממנו הגיע, והוא כזה עושה שאט-אוט לחבר'ה האלה, וזה היה ממש חמוד. זה גם איזו תחושה של סגירת מעגל. כן, וזה היה נורא... זה הכל היה נורא יפה, וזה באמת פתאום נורא אישי, ופתאום מביא אותך כזה אתה נורא מרגיש אותו, כל דבר שהוא אומר, וזה... שוב, אנחנו צריכים עוד שמיעות. נכון, זה הכל נטו מהאזנה ראשונה, אז כאילו, זה יכול להיות שאחרי זה יהיה עוד שכבות ונגלה עוד כמה דברים, אבל אני כן גם אגיד, כאילו, שאלות לשיר גבאי, כאילו, היא נתנה שם ורס מעולה, והיא באופן כללי דמות כזאת, כאילו, אני פגשתי אותה, כאילו לא מזמן כזה ראיינתי אותה, והיא באמת אחד האנשים הכי חמודים שיצא לי לפגוש, יש לה חיוך, כאילו, היא פשוט מחייכת והיא מאירה את העולם, ויש בה משהו שנתפס קצת כזה תמים כי היא צעירה. ואז היא עולה על מיקרופון. ואז בדיוק, היא פותחת את הפה ויוצאת מפלצת, כאילו, מה זה הדבר הזה? אני לא צריכה להבין. שהעדים מתפוצץ כי הם רוצים אישה על זה. מטורפת, אני כאילו לא צריכה להבין מאיפה הדבר הזה יוצא, ואז היא פתאום כזה מניחה את המיקרופון וחוזרת להיות כזאת חמודה. והיא באמת אחד הדברים הכי מרעננים ומעניינים שיש בהיפ-הופ כרגע בעיניי. כן, היא ושיגו, שתמיד כזה, התחילו בערך באותה תקופה, אז תמיד כזה, וגם חברות, אז תמיד כזה... וגם השם שלהם, כאילו. כן, אז, אבל שתיהן, אני כל כך בונה עליהן להמשך, ואני מת לראות מה עוד יוצא. לגמרי. קיצור, זה היה ממש בקצרה על בריל, אבל אני עוד אשמע, וכנראה שיהיה לי עוד מה להגיד, כי זה באמת אלבום מעולה, וראוי לתת לו את המקום שלו. לגמרי, אז אם נצטרך, נחזור אליו. כן, יס, אז עוד משהו להגיד. שייקי, עוד משהו שאתה רוצה להתקיל אותנו איתו, עוד נושא שעלה לך. הוא התקרב למיקרופון, אנחנו פשוט ישבנו וחיכינו. כן, הקהל מאזין, מחכה, מקשיב, ואתה לוקח את הזמן, שי, באמת. אז... יצרתי מתח, בניתי מתח. לכלום. אני רק רוצה שתדעו ששי נמצא פה עם חולצה שכתוב עליה שיי's ביצ'ז, שזו חולצה שהוא הכין למלווים שלו בחתונה שלו. כן. ככה, זה מה שהוא חושב על המלווים שלו. צריכים לדעת המקום שלהם. בדיוק, ביצ'ז. אז השאלה אם מישהו אחר עשה בחתונה גם, שאתה לבית הבא, ואם יש כזה חולצה לך של ביט של מישהו אחר. למה הסתבכתי כל ככה להגיד המשפט הזה? זהו, כן, לא הבנתי, מה קרה? האם מישהו הפך אותך לביט שלו בחתונה שלו? זאת השאלה. לא, אני הפימפ הראשי. איי, תדדיש. קיצר, זהו, זה נראה לי זה מה שיש לנו, דיברנו הרבה. כזה ננו בין כזה היפ-הופ ישראלי לחול, חזרנו בסוף לישראלים. כן, עשינו מסע שלם. ממש, כן, ובסוף חזרנו הביתה. לגמרי. כן. אז יאללה, צאי אגוס.
מתן גרשן, באתי להגיד. רוחו של מתן. כן, הוא כאן, נכנס בי. תומר גרשנמן, כמובן. ושי איידלר, אחד והיחיד. אנחנו יהיה הפודקאסט.